חדש, ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית, ירושלים השלמה כאן בעיר הקודש, יחד עם בגץ שגם הוא נמצא בעיר הקודש, אבל פועל בניגוד לרצון העם. אנחנו נעסוק מן הסתם גם בנושאים האלה, אולפן הפתוח כאן, כרגיל, עם השאלות שלכם מהבית באמצעות דפי הפייסבוק של חדשות 0404 וערוץ 20, יכולים כבר להגיב ולשאול, וגם באמצעות הוואטסאפ שמספרו נמצא על המסך. היום אני אתחיל מהצד השמאלי שלי, הימנית שלכם. הרי שם, איזה חיוך, רק בשביל זה היה שווה. אתה חם על... איך שאני אומר שמאלי, אתה מחייך. אתה חם על בית המשפט העליון, אה? לא, אני כבר לא מתרגש מהם. קילומטר פה מאחורינו, אתה יכול לקחת תרסיס ולצייר גרפיטי. כן, אני פחות מתרגש מהם, אני חייב לומר. אני מת שיקבלו החלטה בניגוד למה שאנחנו... כן, ברור, כן. דן יורם שפטל, ערב טוב. תראה, אתה משתמש שוב ושוב במונח בגץ, נכון, זה השם הרשמי, שיש לו קשר דל מאוד עם המציאות. השם הראוי הוא הדיקטטורה של בגץ, והיום אנחנו ראינו ישיבה שהייתה יותר ישיבה של בית משפט, ישיבה של הפוליטבירו, שבוחן מה... איך הנתינים העלובים שם מדסקסים ביניהם על כל מיני חוקים וכל מיני אמירות כאלה ואחרות, בא בשעה שאנחנו, הפוליטבירו, אנחנו קובעים הכל. הכל יקום ויפול על פי דברנו, ואך ורק על פי דברנו, ושום דבר חוץ מדברנו. לא רק זה, המוזיקה שם נגנה משהו כמו שיקול דעתו של המחוקק. מה שאני אומר לך כבר חודשים, שהם ישלפו את זה, לא מבית המשפט. כאילו, בית המשפט דיבר על זה, וליאת שרגא דיבר על זה, שיקול הדעת של המחוקק. מה שאהרון ברק אמר בזמנו, המחוקק הסביר. אני דווקא רוצה להחזיר אותך לקטע אחר בדיון. העורך דין של בנימין נתניהו, סליחה ששכחתי את שמו, ביקר את התזה של מלוא העולם משפט, ואמר נכון. הדברים נאמרו על ידי בית המשפט. אסתר חיות, הנשיאה, נספה בו, אמרה את הפופוליסט, מזל שיש בספר הפנים את עורך דין עדי בן חור, אתה עוד תשמע עליו, באמת, חודשים. איש יקר, איש יקר מאוד, ואז הוא נתן את בלוא הארץ משפט, שאומנם בית המשפט לא אמר את זה, אבל מי שאמר את זה בארון ברק, במאמר, ונתן שורה של עשרות רבות של פסקי דין, שהמאמר הזה ורוחו ריחפה מעליהם. אבל כשיש שידור ישיר, ואומרים לכבוד הנשיאה, מלוא העולם משפט, אז תראה מה זה. היא עצמה אומרת לו, אל תגיד, לא אמרנו את זה. ממה אתם מפחדים? לא רק שלא אמרתם, כך נהגתם, עם הכל שפיט כל הזמן, וזהו. דרך אגב, זה לא רק מה שאתה ציטטת. זה נאמר במפורש באופן מעשי בפסק דין של אהרון ברק, שאני מקריא אותו שוב ושוב, שהוא ביטל את דוקטרינת אי השפיטות, כן. והוא אומר ככה, כל דבר... הוא שפיט. כן. כל דבר הוא לא, שפיט. לא, היא ניסתה לתפוס אותו במילה, לא, אתה יודע. זה אותו... כן. זה בוודאי. אותו המשמעות בוודאי. של מלוא כל הארץ משפט, זה שהכל שפיט. וברק לא סתם אומר הכל שפיט, הוא אומר במיוחד כל עניין פוליטי הוא שפיט. בוודאי. ומי שאומר שבגלל שהעניין הוא פוליטי, הוא לא שפיט, מערב מין בשאינו מינו. העובדה שהעניין הוא פוליטי לא עושה אותו לבלתי שפיט. כלומר, כל הארץ משפט, מלוא כל הארץ משפט. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר שברק אמר, לא בפסק דין, ואחרי זה הוא הצטער שאמר אותו והביא למחיקתו. ברק נתן רעיון לעיתון הביובון הקטנצ'יק של הארץ, שהיה, איך קראו לו? חדשות? חדשות, בדיוק. עיתון חדשות. לא, עיתון מצוין, אפילו עבדתי בו כמה חודשים. נתן רעיון. אווירת שונה עורך הספורט שם. שבו הוא אמר את המשפט הפלצתי הבא. כן. אפילו העניין אם להסתער בראשות הממקף מימין או משמאל, זה עניין משפטי. אמר, כמה שעות אחר כך הצטער על זה שהוא אמר, צלצל העיתונאית שראינה אותו, וביקש למחוק את זה. למחוק את המשפט. וביקש למחוק את המשפט. אבל זה מה שהוא חושב באמת. בוודאי, איזה שאלה. זה מה שהוא חושב באמת. שגם השאלה אם להסתער על מוצב מימין או משמאל, היא שאלה משפטית. ואם כל דבר הוא שפיט, סימן שהשופטים הם המלכים, כי הם השופטים. נכון, ולא כל הארץ משפט. אכן כן, אכן כן. כן. טוב, בואו... דווקא אהבתי לראות שהיא מתנערת מזה.
אבל מבקשים לשאול אתכם פה, כותב כאן יורם ודניאל, בואו, תכלס. מה ראינו היום? ראינו היום 11 שופטים, לאן זה הולך, לאיפה זה הולך, לאנשים, קצה נפשם מהעניין הזה שהם הולכים ובוחרים, ומקבלים מישהו שמחליט לנו מה אנחנו הולכים לעשות כאן בכלל. טוב, אז ככה. על מנת לענות על השאלה, קודם כל צריך להבין את הבסיס. והבסיס הוא שבית המשפט העליון כבר שנים, דור שלם, איננו בית משפט פוליטי. הוא גוף פוליטי הפועל בשדה המשפט. כלומר, בית המשפט מזמן איננו בכלל בית משפט, אלא גוף פוליטי שבנימוקים משפטיים, כתוצאה מפרשנות משפטית שהוגדרה על ידי משפטנים מהמעלה הראשונה, כולל פרופסור פרידמן, חתן פרס ישראל למשפט, כפיראטיות משפטית, כלומר שוד משפטי. שוד הוא הקלאסיקה של הבריונות. אין דבר בריוני יותר משוד. במילים אחרות, מדובר בבריונות משפטית של הגוף הפוליטי הזה, שהשם הרשמי שלו הוא בגץ, שהשתלט לחלוטין על החיים הפוליטיים. עכשיו, שום גוף פוליטי לעולם לא קורא את הקבר לעצמו ומתאבד פוליטית מרצונו הטוב. ולכן, מאחר והגוף הפוליטי הזה יודע שאם הוא לא יאשר את מינויו של נתניהו כראש ממשלה, הולכים לבחירות. ואז מפלגות הגוש יחזרו לא עם 58, אלא עם 70 מושבים בכנסת, ואז הדבר הראשון שהם יעשו, הם יחסלו את הגוף הפוליטי, את הדיקטטורה של בגץ. ולכן, על חשש, אני אומר את זה בצער רב, כי הייתי מת שהם יפסלו את המועמדות של נתניהו, ושנלך לבחירות מועד ד', שיביאו ודאית לחיסול הדיקטטורה של בגץ. לצערי זה לא הולך לקרות, כי כפי שאמרתי, בגץ הוא גוף פוליטי הפועל בשדה המשפט. הוא יודע שפסיקה כזאת תחסל אותו פוליטית, והוא לא ייתן לזה יד. הוא יאשר את המינוי. דרך אגב, אני רוצה לומר דבר נוסף. כל הדיון, למשל, בהסכם הקואליציוני, זה פרסה מגוחכת. מחר מכינים, מסיימים להכין לקריאה שנייה ושלישית תיקונים בחוק יסוד הכנסת, שלא רק שהוא, וזה בגץ מכל ההערות שלו גם בדיון, ברור שהוא לא הולך לפסול את נתניהו, לא רק כראש ממשלה, אלא גם כממלא מקום ראש ממשלה, שזה נקרא היום ראש ממשלה טוב, חלופי. אז יעבירו את החוקים ויגישו עתירות נגד החוקים. נכון, okay. וכמו שהעתירות היום, בגלל חוק יסוד הממשלה, סעיפים 17 ו-18, יגרמו לבגץ לא להתאבד פוליטית. פוליטית, אני okay. מדגיש, okay. כל okay. הזמן פוליטית. לא להתאבד פוליטית, אלא לאשר את המינוי. ככה, בעוד שנה וחצי, מאותה סיבה בדיוק, ומכוח אותו חוק יסוד, שכתוב יהיה בו שדינו של ממלא מקום ראש ממשלה חילופי, כדין ראש ממשלה לעניין סעיפים 17 ו-18 לחוק היסוד. לא, בסדר, מה זה? אבל חוקקו את החוק הזה מחר, מוחרתיים תוגש עתירה נגד החוק, זה יהיה הרבה קודם. לא, לא, מוחרתיים העתירה תידחה על הסף, כמו שניתחו שלוש עתירות על הסף נגד המינוי של נתניהו. למה? זה מוקדם מדי. למה? נגד ראש ממשלה חילופי? הוא עוד לא ראש ממשלה חילופי. הוא עוד לא ראש ממשלה חילופי, הוא יהיה רק בעוד שנה וחצי. אני עדיין חושב שידונו בזה גם עכשיו. ממש לא. אתה אוהב את כל הראש ממשלה החילופי הזה, יורם? טוב, בעצם זה הרעיון שלך. לא, לא, אני, לא, לא. לא, זה לא הרעיון שלו, הוא הציע איך לעשות את זה. אני חושב שהתואר ראש ממשלה חילופי הוא מיותר, והיה צריך, לעניות דעתי, להגיד שממלא מקום. ממלא מקום קבוע ויחיד. ויחיד. ממלא מקום קבוע ויחיד לראש הממשלה. אני חייב להגיד שירין כאן כותבת לנו, ירין שהיא מראש העין, היא כותבת לנו שאתם בדברים שלכם השארתם שבגץ הוא כל יכול ויכול לעשות הכל. אני... רגע, רגע, אני אוסיף לזה עוד משפט. אם נספיק, יש לנו דקה ואנחנו נמשיך אחרי הזה, אבל זה אומר במילים אחרות, שגם אם עכשיו יהיו 61 ויחליטו פסקת התגברות, בגץ הגלם קפצו לי.
אתה יכול להגיד לא, אבל זה כן. לא. מה, אז הם יעשו מה שהם רוצים. אני אגיד לך, לא נכון. בג"ץ ב-93 אמר כן לפסקת ההתגברות, הכל בסדר. תראה, כל הדיון... אני יכול גם להגיד לא. לא. כל הדיון הוא הצגה כדי להראות שהם הקובעים. אבל בפועל הם יקבעו כמו תתלה מה שכתוב בחוק יסוד. שראש ממשלה יכול לכהן... לא היה אותו דבר עם יושב ראש הכנסת? לא, ממש לא. חוק? לא, סליחה, סליחה, סליחה. יש הבדל יסודי, תהומי, בין העניין שם, שזה לאפשר הצבעה, לבין פסילת ראש ממשלה נבחר. זה שני דברים לחוד, שלא ניתן בכלל להשוות ביניהם. בג"ץ יודע היטב היכן הגבול. אמנם הוא עושה פוזה, כאילו הוא יכול לקבוע הכל. הוא לא יכל בכלל לדון לצורך העניין. הדיון הזה הוא מיותר, ואני רוצה לה... אבל זה נעשה, אני מבין, אחרי ההפסקה, כי אין לנו מספיק זמן. כן. הנה, אתה רואה, אתה יודע אותו ממני. אז אנחנו נצא רגע להפסקה קלה ומיד נשוב. פתוח, כאן בערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית. אנחנו חוזרים, יורם, לשאלה של ירין. כן. שאלת ה-61, בג"ץ שבמילה מחליט מה שהוא רוצה. כן. חוקי יסוד. טוב, אני טוען שכל הדיון הזה הוא הצגה אחת, ריקה מתוכן, משום שלא היה מקום בכלל לקיים דיון. לא רק ב-11, אלא בכלל דיון. והסיבה היא שוב, בג"ץ, ולכן הוא גם הזמין את הטלוויזיה לצלם בשידור חי, בג"ץ רוצה למצב את עצמו כגוף השליט במדינה. עכשיו, בוא נראה את ההבדל בין בית משפט שראוי לתואר בג"ץ, שיודע את מקומו, לבין סוג של פוליטבירו שראינו היום בבוקר. בשנת תשי"א, 1951 למניין האקום, חבר הכנסת ארי ז'בוטינסקי, בנו של ראש ביתר, עתר נגד הנשיא דאז חיים ויצמן על כך שהוא במשותף עם בן גוריון החליטו לפזר את הכנסת בעקבות הצבעת אי אמון בממשלה. אומר חבר הכנסת ז'בוטינסקי עם הרבה טעם, מה פתאום לפזר את הכנסת? בן גוריון לא יכול לשלוט? שהנשיא יטיל על חבר כנסת אחר להרכיב ממשלה, ונראה אם הוא יצליח. לא יצליח, יטיל על עוד אחד. ועוד שניים. אם אחרי 3-4 חברי כנסת, אף אחד לא מצליח להרכיב ממשלה, נלך לבחירות. מה אומר בית המשפט על הטיעון היפה הזה? הטיעון יפה ככל שיהיה, אין בו כלום. משום שמדובר במערכת יחסים פוליטית. בין הכנסת, ראש הממשלה ונשיא המדינה. מערכת יחסים כזאת היא בלתי שפיטה. לנו כשופטים אין מה להגיד בעניין הזה. זה מחוץ לתחום שלנו. אנחנו לא אמורים בכלל להתעסק עם זה, והעתירה נדחתה על הסף. זה בדיוק אותו דבר מה שהיום. יש רוב בכנסת, אין חולק על כך, למנות את נתניהו לראש ממשלה. עוד מעט יהיו למעלה מ-70 חתימות שקוראות לנשיא להטיל את תפקיד ראש הממשלה על נתניהו. זו מערכת היחסים בין הנשיא, הכנסת והממשלה. זה בדיוק, כמו שהיא צריכה להיות, נגיד ככה. זה בדיוק אותה מערכת יחסים עליה הצביע בית המשפט העליון בבג"ץ ז'בוטינסקי נגד ויצמן. שמה בית המשפט העליון ידע את מקומו, היה ראוי לשמו בג"ץ, ולכן הוא אמר, זה לא שפיט, אני לא מתכוון בכלל להתייחס לכל הטיעונים האלה. טוב, אז ברק, לא עוד, לא, אז ברק עוד לא... זה נכון, מרד, בדיוק, מבין, בדיוק זהו. ככה. Okay. ואילו היום, אילו היום, יש לנו גוף פוליטי הפועל בשדה המשפט, שהשתלט על המדינה, על כל מוסדותיה, מורה לכולם מה לעשות, אין לו שום אחריות, יש לו את כל הסמכויות, ואי אפשר להדיח אותו. זו הדיקטטורה במובן הכי צרוף והכי מובהק שלה. ולזה צריך לשים קץ. והקץ הוא קרוב יותר ממה שכולם חושבים.
טוב, אני מקווה, אני לא חושב, אני מקווה, אני לא יודע, אני כותב את אושרת אושרי, מה קרה לחברי הכנסת מימין, כולם קיבלו שיתוק, אני מניח שהיא מתייחסת גם למה שאני צייצתי. תקשיב, תקשיב, לא צריך לומר את האמת. בימין יש חבורה של פחדנים. יש קודם כל, זה מתחלק, מה-58, זה מתחלק. יש פחדנים ויש אינטרסנטים. זה ביחד. האינטרסנטים זה בנט, שקד, הם לעולם לא ידברו על מנדלבליט, החבר, הילד בכלל היא זאת שהמליצה ודחפה, הם לא ידברו עליו, לא מעיון אותם, כן טוב, לא טוב, בעקיפין. לא, לא צריכים לדבר אישית. אין, לא ידרשו קלטות, לא, מה פתאום אתה פרקליט המדינה, לא יגידו. ידרשו קלטות? הם לא מדברים נגד, רוב חברי הכנסת הימנים לא מדברים נגד שלטון המשפטנים בכלל. יפה. עכשיו, אלה, אף אחד מהם, אני לא מדבר על אוחנה, שהוא באמת תותח, לא רואה ממת. כן, קרי, שלמה קרי, גם כן. אמסלם גם היום קצת. חוץ מהם, כולם, לא דום שתיקה, פחדנות. מילה הם לא יגידו על מנדלבליט, מילה. תשמע. כנראה שיש להם מה להסתיר גם. אולי יש להם חמאה על הראש. לא יודע. יש לך עוד שם, יושב ראש סיעת הליכוד. כן, אבל אתה יודע מה, אתה צודק, אבל הוא, אתה יודע, לא יכול לדבר כי הוא בניגוד עניינים היום. לא, לא, הוא דיבר, הוא אמר במפורש. יש לו, אבל אני אומר, יש לו לפסוק נגד. אני מדבר על הקלטות, אני מדבר על הדברים האלה שנוגעים לו ישירות. על זה אני מסכים איתך. על העתירה. על העתירה הזאת, במפורש, יש קולות רועמים ביותר, ונתניהו בקולו אמר, אם בגץ יפסול סעיף מהותי בהסכם הקואליציוני, אנחנו הולכים לבחירות בשאלה אחת ויחידה. מי שולט במדינה? העם באמצעות נבחריו או הפוליטבירו? ותמיד נזכיר, ואני תמיד אזכיר, שראש הממשלה נתניהו, הכישלון הכי גדול שלו, יש לו שני כישלונות. ראש הממשלה נהדר הכי טוב, יש לו שני כישלונות בתקופת כהונתו. האחד זה בשלהי הכהונה, שהוא נהג בניגוד למשל על האדם הרזה והאדם השמן, נכנע לסחיטה האיומה של השוטרים לא מזמן, וכוחות הביטחון, וזה בסדר, אף אחד לא יכול להיות מושלם. המינוס הכי גדול שלו זה שהוא בזבז עשור כזה על מנת להילחם, ואני יודע שהיה צריך את כחלון ולא היה צריך את כחלון, עדיין היה יכול להילחם יותר. הוא שמר על המערכת המשפטית. אני ממש לא מסכים איתך בעניין הזה. תראה, נתניהו חכם מדי, פוליטיקאי טוב מדי, מבין את המערכת הפוליטית ואת היחסים בין המערכת המשפטית למערכת הפוליטית, והוא לא יצא למלחמת חורמה בדיקטטורה של בגץ, אם אין לו לפחות 61 אצבעות מובטחים כאשר תגיע שעת המבחן. ו-61 אצבעות כאלה לא היו לו אפילו יום אחד במשך כל העשור האחרון, 11 שנים שהוא ראש ממשלה. טוב, רוני בר סיני, מה קורה של מנדלבליט רוצה להיות פרקליט המדינה? אני אסביר לך את זה, רוני, תנו לי רגע. הוא לא רוצה שמישהו אחר יהיה. לא, לא, תנו לי להסביר. זה, יש חתול, נותנים לו את השמנת, מה? לא אקח את זה, מה אתם חושבים? למי נותנים לשמור? מנדלבליט רוצה את המפתח לכספת של הפרקליטות. שם ראיית הזהב, כל ההגדרות שאתם רוצים, הקלטות, נמצאות שם. מי רוצה שליטה על מה שמפליל אותו ומה שיפיל אותו? ברור. הוא בעצמו, לכן הוא לחוץ, לחוץ לשמש כפרקליט המדינה. לסתום לכולם את הפה, לא תגיעו לחומר. אז שי ניצן שמר עליי, אחרים שמרו עליי, אני שמרתי על אשכנזי, עשינו משמרות, אחד שומר על השני, עכשיו הגיע הזמן שלי לשמור על עצמי. זה מנדלבליט, אתם מבינים? ככה עובד הבלוף במדינת ישראל. אבל שוב, כל חברי הכנסת של הימין, דגים, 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 אפילו דגים עושים ככה, גם זה הם לא עושים. זה אולי פורל, סוחה הפוך, לא, לא יודע. ככה חברי הכנסת של הימין, אתם ביזיון ואתם בדיחה, כי העם רובו בחר בכם, הוא מצפה שתעשו משהו. מצפה כולכם שתצאו היום, שר וחבר הכנסת, אני לא יודע אם תיאמו ביניהם, נראה לי שכן, לוח זמנים ככה די דומה, מדברים איתי, ואומרים לי, הגיע הזמן לפטר את מנדלבליט, אבל את השם שלהם הם לא מוכנים להגיד. חברים, אבל הם אומרים, אנחנו נתמוך בפיתוריו, אפילו שהם יודעים שזה בלתי אפשרי, כי ככה אנחנו מתנהלים כאן. אבל לפחות תעשו מעשה, תודיעו, חביבי, אתה הולך נגדנו, לא מקשיבים לך יותר, דבר ללמפה איך שאומרים, לא רוצים, לא רוצים לשמוע אותך. אבל מה לעשות, בימין כולם פחדנים, ומנדלבליט מבין שהם פחדנים, אז הוא עושה מהם מה שהוא רוצה. פשוט ככה זה עובד, אני לא צודק. בגדול כן, בגדול כן. תראה, מנדלבליט כמעט כל יום, כמעט בכל מעשה שלו,
ובמיוחד בזה שאתה מדבר עליו כעת, הרצון שלו להיות ממלא מקום פרקליט שלו. המדינה, כן. כן, כן, להיות ממלא מקום פרקליט המדינה מוכיח, ללא צל צילו שספק, שהוא היועץ המשפטי הגרוע ביותר מקום המדינה. גרוע כמותו לא היה, אפילו לא מיכאל בן יאיר. אפילו לא מיכאל בן יאיר, כי מיכאל בן יאיר לא הספיק לעשות יותר מדי נזק לאורך יותר מדי זמן, כי פשוט השר יעקב נאמן פיטר אותו מיד כשהוא התמנה לשר משפטים. בשביל להראות עד כמה מיכאל בן יאיר היה יועץ משפטי מחריד, בישיבה הראשונה של הממשלה שמינתה אותו כיועץ משפטי, הוא יצא מהישיבה בהכרזה הבאה. מועצת ישע זה ארגון ממריד. מועצת ישע זה ארגון ממריד. ארגון ממריד זה ארגון שפועל להפלת השלטון. מרד. מרד. ארגון שפועל להפלת השלטון, זה הוא קבע כשהוא היה יום אחד בתפקיד. יום אחד על בתפקיד. על הממלכתים האלה הוא כן, אמר את זה, אתה כן, מבין? כן, כן, כן. על מועצת ישע. כן. מי זה? ולרשטיין, הרי, כן. איזה אנשים, אנשים זה? אלה ממרידים, שיש. נו באמת. כן. כן. כן, ארגון ממריד. שפועל להפלת השלטון. הוא אומר את זה כשהוא יום אחד יועץ משפטי. יום אחד! כולנו ממרידים. שלטון היועמ"שים. אבל מנדלבליט גרוע ממנו עשרת מונים. עשרת מונים גרוע ממנו. מה הדרך, אם יש דרך לפטר, מה אפשר לעשות כדי לסיים את עבודתו של מנדלבליט? יובל הלחמי. על פי ההסכם הקואליציוני, הממשלה שתקום בעוד כ-10 ימים להערכתי, היא ממשלה פריטטית. ומאחר והיא ממשלה פריטטית, ומאחר וכולם בצד של כחול לבן, זה פודלים של הדיקטטורה של בגץ, ושל השליח שלה לאכוף אותה עלינו ביום יום, הלא הוא היועץ המשפטי לממשלה, שבגץ מינה אותו בפועל לראש ממשלה על, כי הוא יכול לפסול כל צעד של הממשלה בטענה, זה לא חוקי, בגץ יפסול כל צעד, כן? אבל מאחר, וכפי שאני אומר, הממשלה היא פריטטית, אז ניתן לפטר אותו רק בהסכמה, ואין שום סיכוי. שכחול לבן, הפודלים של הפוליטבירו, יסכימו לפטר את השליח לאכיפת רצון הפוליטבירו על בסיס יומיומי, שהם יסכימו לפטר אותו. בקיצור, מנדלבליט נשאר, ושי ניצן יהיה שופט עליון, ואתם אומרים, ניצחתם את הבחירות. זהו, אז זהו שלא. אתה, כמה שזכור, הצבעת לליכוד. נכון, אני אומר לא, אבל תראה, זה הביקורת, זאת האכזבה שלי. אז זהו שלא, זהו שלא. מנדלבליט לא יהיה יועץ, לא יהיה שופט בית המשפט העליון. מנדלבליט לא. ולא שי ניצן. למה? כי למחנה הלאומי יש וטו, מינימום 3, ואני אומר לך שלפחות נציג לשכה אחד, גם כן, יהיה יחד עם המחנה הלאומי, למנוע כהונה משופטים, כגון מנדלבליט ושי ניצן. צריך להיות בכלל לפי דעתי חוק, רק שחוק שאין לו סיכוי בחיים להתקיים, שאנשים נושאי מסחר בחר האלה, כמו פרקליט המדינה, כמו יועץ המשפטי לממשלה, צריכים תקופת סינון מאוד ארוכה להתמנות לעליונים בכלל. נקודה סוף. ברור למה. כן. משום שהם תובעים. כן. ולא יכול להיות שמי שעומד בראש התביעה, שיצד בהליך המשפטי, בלי שום צינון, ירוץ לבית המשפט העליון. טוב, אנחנו, לפני ההפסקה, אני רק, מי שרוצה, מי שאין לו אקווריום בבית, יש עכשיו משהו מציאה חדשה, חבל על הזמן, תבקשו אקווריום הליכוד. דגים שקטים, מה זה שקטים? יכולים להכניס 58 דגים, כל הבלוק הימין, במיוחד הדגים של הליכוד, שקטים, שקטים, יש דג אחד, קוראים לו אוחנה מדבר, אז הם מדבר כמו... נקום לדג הזה שנושך ככה, משוגע, פולש מסועץ. פירינאה. לא הפירינאה. מי? זה עוד אין לנו, זה עוד חסר לנו. איזה דג? אבו נפחה, נו. אה, הבנתי, כן. לא, אבל יש כאלה כאן בודדים, אבל כל היתר, דגים, דגים. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים. ניתן להם קצת אוכל בינתיים, נראה, אולי. האולפן הפתוח, חזרנו בהפסקה, נתנו קצת אוכל לדגים בינתיים, שום דבר. רק אוכלים, אוכלים לנו את הראש ולא עושים שום דבר.
כותבים לי כאן, ראיתי על אליעד שרגא, יצור. לא, אני... אבל גם יש את ה... אולי ניקח דווקא את התגובה של הליכוד בעניין הזה, כי יש כאלה שהבינו ככה, יש כאלה שהבינו אחרת, אבל הליכוד, רגע, אבל רק הליכוד אמר, החוצפה של אליעד שרגא לחנות יצור את ראש הממשלה נתניהו, שהציל את חייהם של אלפי ישראלים רק עכשיו במשבר הקורונה, היא עוד סיבה לכך שאת העתירות הזויות שלו צריך לגלגל מכל המדרגות. לא, תראה, אני אחרון הסנגורים של אליעד שרגא, שטוען באמת יותר עתירות הזויות, והוא לא מקבל אף פעם הוצאות, מה שאיתמר בן גביר קיבל פעם 10,000 שקל על העתירה הכי מוצדקת שיש, בזה בג"ץ מראה בדיוק את מה ששפטל אומר. שוויוניות. אומר, כן. עיקרון השוויון. השוויון, כן, בדיוק. שם הוא לא חל. אומר כל הזמן. אבל אני רוצה להיות הסנגור של אליעד שרגא, פעם ראשונה בחיי. לפי דעתי, אני לא ראיתי, אבל מאנשים לא צפיתי בדיון, אבל שמעתי מספיק. ואני הבנתי שהייתה איזה דקה שדנו על יצור כלאי משפטי, ואז הוא התכוון לזה, לא לבנימין נתניהו, אבל זה גם לא הסגנון שלו. זה לא היצור וזה. לא נראה לי. אבל אם תוקפים אותו, לא נורא, אני בעד. האם בעקבות ההתנפלות המוצדקת לכאורה עליו, עקב הביטוי הזה, האם הוא טען מה שאתה טענת? כלומר, רבותיי... לא יודע, אז בוא נתקשר אליו, בוא נבקש תגובה. תראה, לא. הרי אנחנו חיים בעולם של רשתות חברתיות. תוך דקה, הוא יודע איך אנשים הבינו את דבריו, ומי כמוהו ער לסוגיית התקשורת, ואם הוא עד הרגע הזה לא הבהיר שכוונתו במילה יצור לא הייתה לראש הממשלה, סימן שהוא התכוון לכך. ואם הוא התכוון לכך, אז גם השופטים הבינו שהוא מתכוון לכך. ואם הם לא העירו לו על כך... אני חושב שכן הייתה איזושהי הרעה בזמן שהם הבינו ככה, אבל בסדר, נו, מה... אם הם... תראה, אני לא ראיתי את זה. בסדר, כן. אם השופטים לא רק לא העירו, אלא לא נספו בו קשות, אז הם שותפים לאמירה הזאת שלו. טוב. אם הם לא נספו בו קשות, הם שותפים לאמירה הזאת. אמרת, מזל טוב ליורם. ראובן, מזל טוב, מה? יש לו, לא לטל ולאבישג, יש כלבה חדשה, שלג. בזמן שלי יש כלבה שחורה משחור, מרסל מכוערת, הם קנו כלב לבן יפה. לא מה קנו. מה זה אומר? אין כלבים מכוערים, אין דבר כזה כלבים מכוערים. אימצתם. לא? אימצתם, יפה. כן, אימצנו. חשוב כן. לאמץ תמיד, וחשוב לשיר. אבישג ימצא. ראובן, אפי מלכה כותב, אם לא תהיה הסכמה מכחול לבן לפיתורי היועמ"ש, הרי זו עילה לפרק את הקואליציה, הוא שואל, אין בכלל, זה לא בהסכם, לא יכול לעלות, וגם אי אפשר לפטר, צריך לומר את האמת. לא. אפשר לנסות למצוא פתרון אולי, אבל... איך אפשר בכל זאת לפטר? זו שאלה שעולה כאן המון. לממשלה יש סמכות פורמלית לפטר כל פקיד ציבור. לממשלה יש סמכות פורמלית. זה עניין אחר. אתה יודע מה? לא, אני מדבר על מנדלבליט. יש אפשרות לפטר אותו? לא ממלא, לא מייעץ לנו כראוי. איננו... אז זה מה שאמר לי שר היום, תקראו את הציטוט. איננו שבעי רצון לחלוטין... וחוסר אמון. מהטיפות שלו, ואין לנו שום אמון בו. איבד לחלוטין את האמון... ואתה חייב 61? סליחה? 61? לא. ממשלה, לא הכנסת. ממשלה, זה בכלל לא עניין של כנסת. זאת אומרת, הממשלה הנוכחית בינתיים יכולה לעשות את זה, או שיגיד בג"ץ במעבר אי אפשר. אבל מזמיר לך יורם, שכחול לבן שומר עליו. זה בשום פנים. לא, אבל היא לא בממשלה עדיין. לא, אבל בג"ץ יבוא ויגיד, אותו בג"ץ שאפשר לממשלת מעבר למסור את הר הבית לרוצח ערפאת, אמר, זה מותר, 5 ימים לפני הבחירות, כששרון מוביל על פי כל הסקרים ביותר מ-20% על ברק הפושע הפוליטי, כן? ואני עותר לבית המשפט העליון, איך זה ייתכן דבר כזה, מסע ומתן כזה, למסור את הר הבית 3 ימים לפני הבחירות לאויב הערבי, לרוצח ערפאת, זה מותר. בג"ץ דחה את העתירה, דרך אגב, רוב של 6-1. תירקל. הכל פוליטי. כן. הכל פוליטי. 6 שופטים... פוסט ציונים ופוסט יהודים, בשקיקה רוצים למסור את הר הבית לאויב הערבי. לא, הם לא רוצים. דחו את העתירה. זה הייתה החלטה עניינית. כן, ודאי. דחו את העתירה, ואילו שופט לאומי, דתי, ציוני, כמו טירקל, קיבל אותה. הכל פוליטי. נועה בוקאי שואלת, האם זה לא הכי טוב לימין ללכת לבחירות במצב הנוכחי, אחרי שכל הזמן גנץ יהיה מלדיד? אז ידידתי נועה בוקאי צודקת, כמובן.
חברתי לספר הפנים, וזה מה שיורם אמר כל הזמן, שהוא מתפלל. גם אני באיזשהו מקום בתוכי, כמו משחק ספור. אגב, נועה, נועה, זה אחת שאכפת לה מהמדינה, היא כל הזמן צייצת. אכפת לה, אכפת לה. כן, יפה לראות, כן. כן, וזה. בשביל הפרטיה, מה שנקרא בלשון העם, אתה מבין מה אני אומר? אני מת שיפסלו. זה מה שאני אומר. בדיוק, בדיוק, וגם יורם מת. והם לא יפסלו, זה הכל. לא יפסלו משום ששוב, הם גוף פוליטי. כן. לא, אבל הם שואלים במידה, בואו ניקח את השאלה הזאת. במידה, ונגיד נפסל. בחירות ונגמרה הקורונה. עזוב, נגיד ההסכם לא מסתדר, נתניהו לא מרכיב עם גנץ. האם בחירות טובות במצב הזה לימין? שוב, אם הבחירות... אם הקורונה, בואו ניקח בחשבון הכל ביחד. אם הבחירות הם בגלל... שבגץ פסל את נתניהו מלכהן כראש ממשלה בגלל הפשקבילים שהיועץ המשפטי הגיש נגדו שנקראים כתב אישום, כתב אישום מושחת שכמותו לא הוגש נגד אף אדם בעולם הדמוקרטי בשום מקום. אין דבר כזה. השחיתות היא לא מה שמאשימים את נתניהו, אלא הגשת כתב האישום נגדו. הוא המעשה המושחת. יורם, כי זה פוטש פוליטי. סליחה שאני כותב אותך עבורך, כותב לנו איש שאתה איש יקר ומוכר, אתה בוודאי מכיר אותו, דוקטור חיים מזגב ידידנו, שחגג לפני שנה 80, באיחור אני אומר לו מזל טוב, הוא כותב לי שאסתר חיות נספה בשרה גם... הנה כן, גם יוסי כיפור בדיוק כותב את זה. גם יוסי כיפור, יופי. איזה שמשפחה יפה זה כיפור. הוא כותב, צפיתי בכל הדיון בית המשפט, אסתר חיות על גבול הצעקה, אמרה לשרגה שיצור הזה יש ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, ועל כן לשמוט את המילה הזאת ומהר. מה הקשר שסירי נדלקת שאמרתי יצור? וזה מוכיח, וזה מוכיח, כי תראה, אפשר להגיד על הדיקטטורים של בגץ את כל מה שאפשר, אבל שוטים וכסילים הם לא, ממש לא. ואם הנשיאה החיות העירה לאדון אליעד שרגאי, כפי שהעירה סימן שזאת הייתה הכוונה המשתמעת הברורה מהדברים שלו, ובכך הוא ירד יותר נמוך אפילו ממה שהוא מסוגל לרדת נמוך. הוא שבר את השיא של עצמו בלרדת נמוך. נמוך ונבזי. נמוך ונבזי. טוב, נמוך ונבזי. מה שואלים אותנו? לא, אני רוצה להראות לכם משהו שאני... הכינותי לבד. באמת? אתמול הייתה הפגנת ימין, מחאת ימין. בחיכר גורן. כן, בחיכר גורן. באו לא מעט בתקופת הקורונה, זה יפה, למרות שיש גם, חוץ מ-04-04 וכאן בתוכנית, אף אחד לא פרסם את ה... מחאה הזאת. אבל לא דבררו אותם במשטרה. רגע, רגע, נגיע למשטרה. לא לפני ולא אחרי. קודם כל, צריך גם להגיד את האמת, שגם בימין, הימין, בתקשורת הימין, גם חלק מתקשורת הימין, כל מיני עיתונאים, וגם גופי ימין, כאלה ואחרים, אפילו אם תרצו, שכל הזמן רוצים את הדברים שהם עושים ידבררו, אבל כשמישהו אחר עושה, כמו בליכוד דגים, כמו בבלוק הימין, כולם דגים. לא, אין אחידות. ברגע שאין אחידות בתקשורת הימין, לא יכול להיות שיצפו לאחידות או לדברים אחרים בבגץ. הם בעצמם ככה מעלימים דברים. מעניין שאתמול לא ראיתי את הפרסומים האלה, אבל לא משנה. אבל בוא נעזוב אותם, בוא נלך רגע לגופים הרשמיים, שהם מקבלים כסף, שהם ציבורים, שהכל. משטרת ישראל, בואו תראו רגע לפני ואחרי את הדוברות של המשטרה שחוזרת עצמה בכל מחאה של השמאל בתל אביב. תראו רגע את הדוברות לפני ואחרי אתמול. הנה. זה לפני, תורידו רק את הפס הזה מתחת. קודם כל הם אמרו, הערכות, החשיבות, הצירים, מה זה, הודעה ארוכה. זכות המחאה. כן, ברור, וצילומים, תראו איזה פוזות השוטרים, איזה יופי. זה הודעת הדוברות אתמול לתקשורת, וזה אחרי, קודם כל הסדרי תנועה, וטטטבם, וזה אחרי. אוקיי? בקיצור, אתמול הוציאו לתקשורת שלוש הודעות, דוברות משטרת ישראל, שלוש הודעות לתקשורת שידעו שיש הפגנה, לבוא, זה, כל הדברים האלה מסביב. בחיכר גורן, פתח תקווה, ציר מרכזי סגור, היינו שם. הרבה מפגינים, לא לפני, לא אחרי, לא צריך לידע אף אחד, לא צריך להגיד לציבור שם לשמור על מרחקים בריאות. אז פנית לדוברות? כמו בשמאל. פנית לדוברות? לא, אולי... פניתי, עד לרגע זה עוד לא קיבלתי תגובה מדוברות, קודם כל שרון שם, שהמרחב, שיסבירו לנו למה הם לא עושים את הדברים האלה ולא מדבררים. למה? אז אני אסביר לכם למה. פוליטיקאים, גם שם פוליטיקה, בהפגנות שמאל, נגיד לפני שכולם ידעו, אם במקרה לא שמעתם,
תבואו, תבואו לראות את ההפגנה, אם במקרה אתם לא יודעים. אנחנו נספר לכם בכאילו. אתה אומר ממש ככה? ממש ככה, זה קורה הפגנה אחר הפגנה, אבל בימין? מה אכפת להם? היו אז את ההפגנות בחיקר גורן שהיינו ביחד. תראה. מילה לא הייתה. אתמול, צירים חסומים. חסומים, נסעתי, חסמו. מילה לא הייתה משטרת ישראל. תגידו לי שאתם לא פוליטיקאים. בעצם זו אותה משטרה, 433 שמה שקראו להפגין נגד נתניהו, אגף החקירות, זו אותה משטרה ש... לא, מה אנחנו מצפים? מה אנחנו מצפים? אגף השמאל, סליחה. פוליטי, לא יודע. עכשיו אני רוצה לומר מדוע אי אפשר לצפות מהמשטרה לכלום. כי המשטרה זה גוף שבסיסו הוא תת תרבות של שקר, רמייה וכזב. עכשיו, זה לא אני אומר. זה אמר אלוף אברהם אדן, שהיה המבקר הפנימי של המשטרה, בדוח שהוא כתב, שהכותרת שלו, המפורשת, אומרת, במשטרה יש תרבות ארגון של שקר. ככה. עכשיו, זה נאמר לפני 26 שנים. מאז המשטרה הידרדרה לתאומות עמוקים, 10 מונים, מאשר התאום העמוקה שהייתה שרויה בו בשנת תשנ"ד, 1994, למניין העקום. לכן, המשטרה נוהגת, כפי שציינת, בהפגנות של השמאל מצד אחד, והפגנות של המחנה הלאומי מצד שני. אגב, אני חייב להעיר כאן, כותב לי כאן רוני ועוד אנשים, הרבה כאן, ארדן, ארדן, ארדן השם. חברים, די, תרדו מהסיפור הזה. אין לשר יכולת השפעה על דוברות, בכלל לא שואלים אותו. זה בדיוק כמו שתגידו עכשיו שהשר אוחנה, שכולכם מעריכים אותו, השם בדוברויות או בדברים שעושים במשרד המשפטים. כן. זה לא יכולים לבוא, ודווקא בגלל שזה שר, השר ארדן, שכולם עכשיו מטפסים עליו, שזה הוא השם במה שהמשטרה עושה. אין לו שום קשר, הוא לא יכול להשפיע, הוא לא אוהב את זה בדיוק כמו שאתם לא אוהבים את זה. במקרה הזה, יש מקרים אחרים שאפשר לבוא ולהגיד, השר קשור, לא לדברות, כמו שאתם לא יכולים להגיד את זה על אוחנה, ואתם לא יכולים להגיד את זה על שום שר במשרד אחר. אין לו שום השפעה, אין לו שום יכולת, הוא גם לא יכול. הוא לא יכול, אין מה לעשות. אבל אתה קצת מגזים בכוח של הדוברות של המשטרה לקרוא לאנשים להפגנות. כאילו, אני מבין אותך. אני לא אמרתם קוראים, עצם העובדה שמפרסמים, זה מפרסם את ההפגנה. הם עושים את זה בפעם. מה זאת אומרת? הם עושים את זה פעם אחר פעם? אולי הם מתכוונים להטיל בסך הכל מגבלות וכללים רק על השמאלנים ולא על הימנים. תדון אותם לקו זכות. הבנתי. זאת אומרת, בוא נשמור על הבריאות של השמאל ולא על הבריאות של הימין. לפני שבוע בדיוק באולפן הזה את הסרטון על ההפגנה של השמאל. שירות. מחיות כפיים. עם מוסיקה ברקע וזה. תשדיר שירות מקצועי. רגע, עוד משפט לפני ההפסקה, כשכתבתי את זה, פנה אליי, כתב לי בטוויטר, הגיב לי, היחצן של השמאל של ההפגנות האלה, אומר לי, אתה טועה, זה לא המשטרה מסמנת איקסים, זה אנחנו בתיאום איתם, בסדר? בסדר. הוא אומר לי, החומר שהם פרסמו, זה לא שלהם, זה אני נתתי להם. עוד יותר גרוע. וכתבתי לו, תודה שאתה מודה, שאתם משתפים פעולה, יחסי הציבור שבשמאל מודים שהם משתפים פעולה עם משטרת ישראל, הם מקבלים מהם חומרים, עוד אפילו איך אומר לי, תשים להם אפילו נתנו לנו קרדיט. היי, משטרת ישראל, משטרת ישראל, אין בעיה, למה אתם לא מבקשים מהפגנות? אני מאוד שמח לדעת שיש לך חברים שמאלנים דרך אגב. רק במקום קרדיט... אני לא מכיר את האיש, הגיב בטוויטר, מה לעשות? רק במקום קרדיט... אתה גם חבר שלי. צריך להגיד אשראי. אשראי, אז עכשיו יש לנו אשראי. לפי המשפט המפורסם של אשכול. להפסקה, ומיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו לחלק האחרון של התוכנית. האמת שרציתי לדבר ככה, כמו דאג, אבל הייתם חושבים שזו תקלה. אז בקרב גוש שבלוק הימין זה לא תקלה. יש לך כבר היום בבית? לא. לא. אתה יודע למה? אני אף פעם לא אשים בעוצר את הדגים. כן, נכון, זה נכון, בים. כשהילד שלי היה קטן והגיע עם דאג, כן. תצבנתי כל כך, התקשרתי לגן, זה היה, ואחר כך גם בזה, התקשרתי להגיד, מה אתם נותנים לילדים דגים בצנצנת? בתוך זה, נכון. והצלחנו לאסוף מכמה ילדים את הדגים, והלכתי למסור אותם לחנות דגים, שגם שם זה, אין לי עוד משהו אחר. היית מחזיר אותם לים. כן, לא יחיו הרבה דקות בים המלוח. אבל כן, חברים, אקווריום לא צריך להיות בבית. אלא אם כן, זה משהו של 40-50 מטר. כן, כמו אלה, כן, עם קרישים וזה. כן, אז שם הם חיים טוב, דואגים להם, נותנים להם אוכל.
אייל דארי, מי נתן לשופטים סמכות לפסול חוקים שנתקבלו כדת וכדין בכנסת ישראל? קודם כל, אף אחד. נכון. אבל כאן אנחנו לא מדברים על פסילת חוק. כאן אנחנו מדברים על עיקור מתוכן של חוק יסוד, שזה לפי הפסיקה של הדיקטטורה של בג"ץ, זה נורמה גבוהה יותר מחוק רגיל. עכשיו, כשם שבית המשפט העליון לא העז אף פעם לפסול חוק לפני המהפכה החוקתית, כשהוא נתלה בחוק יסוד וכותב לתוכו את מה שלא כתוב בו, עד אז הוא לא העז לפסול חוק של הכנסת, ומאותה סיבה שהוא היה מנמק אז למה אני לא יכול לפסול חוק של הכנסת, ככה היום, על פי אותו היגיון, על פי אותם הנמקות, הוא לא יכול לפסול. הוא לא יכול לפסול חוק יסוד. חוק יסוד. אני אוסיף לאדון דארי הנכבד. ב-93 שחוקק חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, 92. אנשים חששו מזה שבמילים המעורפלות של החוק, לא משנה מה הם, יינתן לכנסת סמכות, סליחה, לבית המשפט לפסול חוק של הכנסת. ואוריאל אין, יושב ראש ועדת החוקה, חוקה ומשפט, באישון ליל נאם בכנסת ואמר, אנחנו לא מקימים פה בית משפט לחוקה, אנחנו לא מתכוונים לפסול חוקים. בפירוש הוא אמר את זה. זאת רמייה, זאת שקר. עכשיו מילא, כמו שיורם אמר, אם לפי הפרשנות של חוק יסוד כבוד האדם וחרותו, מותר או יכול להיות, נגיד, אוקיי, מותר לפסול חוק של הכנסת, אין שום הסמכה לפסול חוק יסוד. זאת הזיה, זאת הפיכה, זה פוטש סופי, נקודה. אז זה מחזיר אותי לסיפור הזה של 61, שאם ששם אחד יחליטו על פסקת התגברות, בג"ץ יכול להגיד, לא מתאים לי. בית המשפט העליון עוד לא פסל שום חוק יסוד, והוא לא יפסול שום חוק יסוד, הוא לא יפסול את חוק הלאום. עצם הדיון הוא חוצפה. הוא לא יפסול את חוק הלאום. בדיוק. עזות מצח, עזות מצח, התנשאות ושחצנות מהמעלה הראשונה לקיים דיון לגופו של עניין בעתירות הללו, במקום לדחות אותם על הסף, כפי שדחה בית המשפט העליון בבג"ץ ז'בוטינסקי נגד ויצמן את עתירתו של ארי ז'בוטינסקי, בנו של מורנו, מנהיגנו ומפקדנו, ראש ביתר ז'אבו הגדול. איזו כותרת נהדרת לבג"ץ, אבל זה לא, זה בטח היה, זה בטח היה ז'בוטינסקי נגד נשיא המדינה. לא, לא, לא. ז'בוטינסקי נגד ויצמן? אני ראיתי בפאדי. מה אתה אומר? ז'בוטינסקי נגד ויצמן. איזה שם נהדר, נכון? כן, באמת. חתיכת שמות. נכון, בדיוק. ז'בוטינסקי נגד ויצמן. אלון הנדריק כותב, חברים, לבוא מחר כולם למעל המחאה מול בית המשפט בירושלים, כיכר הגרנט. טוב, גרנט זה סיפור אחר, ועדת חקירה ממלכתית. כל הסיפור האחר הזה. הגרנט היה מתהפך בקברו, אם היה יודע לאן בית המשפט העליון, שהוא ממקימיו, מענקי המשפט, ממייסדי בג"ץ הטוב והמיטיב, שיודע היטב את מקומו, שבזכות זה הוא נהנה מאמון של 95-98% מכל שכבות הציבור, חרדים, ערבים, מי שאתה רוצה, כן? והיה מיטיב, ופעל נגד השלטון, ומלא החלטות. הם למשל אומרים, מדברים על ההחלטות לפני זה, כאיזה נוצה להתאדר בהם, וזאת בדיוק ההוכחה שהיה פה בית משפט טוב, שהצריך פעל, רק לא חשב שהוא מעל המחוקק, הוא לא חשב שהוא השליט, זה הכל. טוב, סבין שואלת, האם נתניהו יוכל להתמודד במקרה שבג"ץ יפסול אותו? בהחלט כן. אם בג"ץ יקבע, אני אשכלל את השאלה, אם בג"ץ יקבע גם בהחלטה שלו שהוא גם לא יכול להתמודד? לא, לא, הוא לא יכול לקבוע את זה. לא, זה רק לכבוד השופט מני מזוז מותר לתת החלטות שהוא לא יתפקד. לא, אבל אם הוא יקרה, אבל כן, נו, אבל זה לא יכול לקרות. בואו נעניינים, חבר'ה. בועז, גם לא יקרה שהוא יפסול את נתניהו. אם, השאלה אם. אז אני אומר, זה לא יקרה. היה וקרה. היה וקרה, בית המשפט לא יפסוק בדבר שאיננו, שהוא לא מתבקש לפסוק בו בעתירה. אין עתירה שאומרת, אין עתירה שהוא... יכול לעלות עוד עתירה, נו מה. בסדר, בסדר. אין עתירה... בוא נשרדל את השאלה. אין עתירה שמבקשת סעד במרכאות לפסוק שאם בית המשפט יחליט שנתניהו לא יכול לכהן כראש ממשלה בגלל כתבי האישום, הוא גם לא יכול להתמודד על רשות הממשלה. אני חושב שתסכימו איתי שניכם, ויסכימו איתי רבים, שאם ראש הממשלה בנתניהו בתקופה כזאת
או בתקופה הזאת של עם ישראל, לא מתמודד במסגרת הליכוד, אין סיכוי שמביאים 36 מנדטים, אני חושב שכולם מסכימים איתי. זה נכון. עכשיו השאלה, האם ראש אחר היה מתמודד, והיו מודיעים לציבור שאחרי בחירות, אם נגיד ראש הממשלה לא יכול להתמודד, הוא יהיה שזה שימונה, אם יהיו 61, זה ריאלי דבר כזה, אפשרי? זה לא אפשרי, משום שהליכוד הוא מפלגה דמוקרטית. הליכוד בחר בנתניהו כמועמדו לראשות הממשלה. אם יהיו בחירות מקדימות בליכוד בעקבות זה שהולכים לבחירות מועד ד', נתניהו שוב יתמודד. הוא יבחר בנקל, ולכן הוא ורק הוא יהיה המועמד להרכבת הממשלה, כאשר נתניהו ידרוש לקבל מנדט ברור מהעם, לבטל באמצעות חקיקה את הפסיקה של בית המשפט העליון. נעמה חדד כותבת לי, אני לא מבינה את התשובה שלך שלא צריך לבוא בתלונות לירדן, איפה הסמכויות שלו, אני לא רואה שהוא לא, נו באמת, סאר. כראוי בחודש האחרון, נעמה חדד, להקשיב כמו אחרים שכותבים כאן, שישר מתלהמים ולא מקשיבים. אמרתי, בנושא של דוברות לשר, אין שום אפשרות להחליף דובר, למנות דובר, או לקבוע לדובר מה לעשות. בדיוק כמו שירדן לא יכול לומר למשל למפכ"ל אלשיך, אל תחקור את נתניהו. יש דברים שלא בסמכותם, הם לא יכולים לעשות דברים כאלה. נכון. אחרת אותם יעמידו לדין, צריך לשים את הדברים האלה. לגמרי. אנשים לא מבינים את זה. לגמרי, נכון. לא יעמידו לדין, משום שאין בכך עבירה פלילית, אבל לא, אם הוא היה מורה לו, לזה היו חוקרים אותו. אין לו סמכות להורות לדובר המשטרה מה להגיד ומה לא להגיד. אין לו סמכות כזאת, חד וחלק. רחל נגר כותבת, יושבים באולפן שני עורכי דין, מפרשנים וזה, ומה הם יכולים, מה הם לעשות מעשה, למשל, להצטרף לעתירות מול הבגץ. נו, יש, בוא נאמר, בוא. הפורום המשפטי בקשר, הבגץ לא מצרף. ביקשו, הפורום ב', אני רוצה להגיד משהו בכלל על כל הדברים האלה. לא, אבל שאלה טובה, כי הציבור לא מבין את העניין הזה. לא, למה אנחנו לא מצטרפים? לא אתם אישית. למה הפורום? לא, בכלל הצטרפו. בגלל זה נותן להצטרף. יש מישהו שניסה להצטרף. כידיד בית המשפט. הפורום המשפטי. עורך דין עבור קצב. ובית המשפט אמר, והוא תקף בין השאר את עצם קיום הדיון. הדיון, בוודאי. ובגץ לא אוהב את זה. לכן הוא סתם לו את הפה. נכון. ואמר, אנחנו נסתפק בהודעה הכתובה שלך. גם לא, גם אני חושב שגם הודעה כתובה לא אפשרו לו להגיש, עזוב ובקושי הכניסו אותו. אבל בסדר, תראו, זה במלא משחק. אם מישהו פה חושב שההחלטה לא כתובה מראש, הרי מה, השופטים מחכים לאותר א', לאותר ב', לאותר ג', ליורם שפטל, לארי שמאי, ולזה שישיב. הם מכירים את הדיון, ואני מוכן להבטיח לך, שכל אחד מ-11 השופטים יש לו דעה מוקדמת, והוא לא חיכה לאף מילה של אחד מהפרקליטים שמופיע בפניו, לא יכול היה לשנות אותה, תקן אותי אם אני טועה, יורם שפטל. דרך אגב, בהקשר הזה, נראה בעיניי חמור ביותר העובדה שהשופט סולברג סולק מההרכב, כי הרי מספרים לנו כל הזמן שההרכב נקבע בעניינים חשובים על פי הבחירות, והשופט סולברג מכהן כבר 10 שנים בבית המשפט העליון, הרבה מאוד לפני, למשל, השופט מינץ, הרבה לפניו. איך זה שהשופט לפני מינץ... לפני כבוד השופט קרא. או כבוד השופט קרא. נכון. לא ראיתי אותו, הוא ישב שם? לא, הוא לא ישב. לא. זה גם חוצפה. אבל הוא מכהן לפני, רוב השופטים שישבו בהרכב. לפני רובם. הוא מכהן והוא לא בהרכב. למה הוא לא בהרכב? חשש לדעתי שהוא ייתן פסק דין חד משמעי שהעניין כולו לא שפיט. לא שפיט. זה הדבר האחרון שבגץ גם רוצה. גם דוקטור שטיינה נותן את זה אולי, לא? נכון, נכון. ולכן גם הוא איננו. הם אוהבים את ההצגה, לא סתם גם הדיון הזה גם עכשיו פתוח. ולכן גם הוא איננו. אוהבים את ההצגה. אין דבר שבגץ לא רוצה, הדיקטטורים של בגץ לא רוצים יותר מאשר שופט, שיאמר את מה שבית המשפט העליון אמר, בתיק מאוד דומה מבחינה עקרונית חוקתית, ז'בוטינסקי נגד ויצמן, לא שפיט. אתה מרשה לי לשאול שאלה שמצחיק. אני לא יכול לראות אתכם גם עורכי דין הזה עם הגלימות הטיפשיות האלה. חייב להגיד את האמת, לא יודע. אז בוא אני... לא, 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 אז אני אסביר לך. אז אני אסביר לך, שנייה.
אנחנו קיבלנו את המורשת האנגלית. המורשת האנגלית היא לא רק הגלימות, היא גם הפאות. מזה פטרו אותנו. זה בניגוד לארצות הברית, ששם אתה צריך יכול לבוא בחליפה בעניבה. מה קורה? אנחנו צריכים ללמוד מהגורים. דרך אגב, איזה עניבה ואיזה חליפה שאתה רוצה. שאני רוצה, בדיוק. וזה מה שיפה. עכשיו תקשיב. יום אחד, באמת, אני אמרתי את זה פעם בתקשורת, על הזה של השחור שלנו, עם הלבן הזה, שזה מעצבן. יום אחד נסעתי, עוד לפני 20 שנה, 20 ומשהו שנה, הייתי עורך דין צעיר, נסעתי לבית המשפט בחיפה. בדרך חזור, שאלו אותי איפה המזנון. אחרי זה שאלו אותי איפה השירותים, כששאלו אותי מתי מגיעים לחדרה, הבנתי שחושבים שאני הכרטיסן בגלל הצורה שאני לבוש בה. אז אתה ביד או נגד? נגד. אני רוצה לבוא כמו יורם. נגד החליפות. עם חליפות צבעוניות וכאלה. יורם אוהב את הגלימה שלו שם, שומרים לו. יורם בכלל. כן, כן, אני, יש לי גלימה בריטית דווקא יפהפייה, שאני קונה בחנות מסוימת בלונדון. היא מקוטנה? שקיימת בצ'אנסרי ליין. היא מקוטנה? שקיימת משנת 1689 לספירת האקו. איך נקראת החנות? זאת אומרת, תף ממתת. בשנת תף ממתת היא קיימת החנות הזאת. יש בנטפליקס סדרה ש... אבל, אני אספר לכם עוד קוריוז. כן. אני רציתי פעם לבוא בפורים לבית משפט לא רק עם גלימה, אלא גם עם פאה. באותה חנות רציתי לשאול, שאלתי, כמה עולה פאה? חשבתי, זה עולה 100 פאונד, 120 פאונד, 150, 700 פאונד. 700 פאונד, מה אתה אומר? אמרתי, זה יותר מדי. מה עוד שבית משפט הפסיק לקיים ישיבות הוכחות בפורים, כבר לפני כמה שנים טובות. אם אני הייתי מחליט, הייתי מעיף לכם את הגלימות האלה, זה נראה כאלה מורמים מהעם, כולם באים שם. רגע, השופט סולברג אומרים שכן ישב בהם? זה רק ב... לא. טוב, חבר'ה, טוב, אנחנו ממש לקראת סיום. גבריאל סעדה כותב, וחשוב שנבהיר את זה, הוא כותב, חבל שאתם מכפישים ציבור שוטרים שלם, משטרת ישראל מכילה בתוכה מגוון הציבור, עולים חילונים, עולים ותיקים, יהודים מוסלמים, מגוון דעות, ימין ושמאל. גבריאל סעדה, חבל שאתה לא מקשיב. פשוט, בוא נענה על מה שאתה אומר, חבל שאתה לא מקפיד. איפה יחפשנו כאן שוטרים? דיברנו על דוברות משטרת ישראל, שדוברת. אני בעצמי התנדבתי שנים במשטרה, חבריי הטובים במשטרה, זה שטויות. אמרנו פעמים רבות כאן באולפן, שבמשטרת ישראל משרתים אלפים, ואולי אפילו למעלה מ-10,000 שוטרים נהדרים, שמסורים לתפקידם. אלא מאי? התרבות, במשטרה היא תרבות ארגון של שקר ורמייה. לא אני אומר את זה. האלוף אדן, המבקר הפנימי לשעבר במשטרה, אומר את זה. ולכן, בסופו של דבר, מבחינה מעשית, טוב. השוטרים הטובים בטלים בשישים. מבחינה מעשית, סיימנו את התוכנית. יופי, תודה רבה, יום חשבת, תודה רבה. אפשר לחזור לארץ, תודה רבה. שמה, התאכזרו לגלימות שלכם, אני על פשוט. עד כאן, חברים, האולפן הפתוח. אנחנו נהיה כאן גם מחר, המשך צפייה מנה, ולילה טוב מירושלים.